היום אתם הולכים לראות ולוג מטורף לגמרי שאני ארגנתי ביחד עם עוד הרבה יוטיוברים. פיינטבול מטורף, שנייה רגע, שאלה פשוטות שיערתי פה. בקיצור, ולוג מטריף חושים. אם אתם רוצים עוד סרטון כזה, אני מאוד אשמח שנגיע למטרה של 20,000 לייקים. אני סומך עליכם, לכוכבים, לתותחים, קוד זיגי בחנות, לפרגן, להירשם, ואנחנו נתראה בסוף הסרטון. יאמנה. חברים יקרים, ברוכים הבאים לפיינטבול, פורטנייט נגד מיינקראפט. היום אנחנו הולכים לעשות חימום מטורף לגמרי, לקראת האירוע. מי שעדיין לא קנה כרטיס, יש קישור למטה בתיאור. 18 לרביעי, פסח, הולך להיות מטורף, חניה חינם, אז בואו ניכנס. יש קצת בעיה, מה? איפה כל... אתם מבינים שאתם בונים, ופה בונים ואורים, כן? אני אומר, נתמודד. אני חושב שאנחנו נביא לכם שני אנשים, אחד שאני חושב ששיחק מיינקראפט בעבר. כן, אתה, עליך אני מדבר. אתה תגיד למיינקראפט. אתה לא צריך אותי איתן? הבן אדם הזה עשה מיינקראפט יותר מדי זמן, וזה חופה! זאת בושה! המאחר. בוא נגיד, אלה אחרי. טוב, אני לא אזכיר את חברים. זה בנינו לכם, כן, משנק. שני האנשים האלה, רק כאן בחימום, כן? לאירוע עצמו, אתם באים כולם. כן, דברו עם החברים שלכם. אתה בטוח ש... בחיים לא תהיה מר שיבולת. יאללה! טוב, אנחנו רוצים מצד ימין, רוצים... אוי ואבוי, הוא נותן לנו את ההוראות. אתה הולך להתביית על זיגי, סבבה? אנחנו הולכים להחזיר לו 100% על מה שהוא עשה לי. תקשיב, אני אפגע לו ביד, ואז באירוע לא יכול לשחק. אנחנו צומחים בטילטד, אין בעיה. אוקיי, סבבה. שניים בפאזל. אני במזגנים. אתה במזגנים. לא, נראה לי זה פחות, למה באירוע, אתה מבין, אני כאילו... אין לי בעיה. אני טוב באירוע, מקבל ביטול הזה, יותר עד שוטים, סטייל סבבה. מה שאתם עושים זה, מפרקים אותם מימין. לא צריך לוט, תאר טיפה לוט. אני ואתה עושים קמפר בין השיחים, אתה יודע, שלא ניפגע או משהו שניתן להם למות, אנחנו נשאר אחרונים. אני מפורטן! שתיים, שלוש! יצרתי מקוש. מי זה? איפה בנו? מקווה מאוד שבאמת ניקח את זה, למה אני בסוף חוזר אליהם לפורטנייט שלא יקחו אותי ברצינות. בנו, בוא תכנס. זה ביטור פה. מה, איך זה לעבור לנו לקבוצה? וואו אחי, האמת היא קצת מוזר, אבל אני חייב להחזיר להם על זה שהם ככה יראו אותי. תראו לי, מה אתם נורמליים? אתם רואים מה אתם עושים? אנחנו באמצע מלחמה, מה אתם רוצים? קפה, משהו, גם מאפה? פורטנייט, אתם נכנעים? תקשיב טוב אחי, אל תדאג לנו, אנחנו מחכים ל-18 לרביעי גם נצח אתכם שמה. מה זה לא נכנע אחי, אני איתכם, תיכנו כבר, נו! יא נגרים! וואי, אני לא מאמין, איזה כאבים. ויגי הנוכל הזה, הבוגד הזה, פגע בי אחד ברגל ואחד ביד. איי. וואו, פגע לי ברגל. נפגעתי גם, כן. אלו, אוי, זה.
טוב, אתה מוכן טובוף 3, 2, 1, תן! תן! רדו, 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 רדו! תן, טוב, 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 עוד אחד, עוד אחד! טוב, חברים יקרים, 18 לרביעי, הולכים לנצח אותם, אל תדאגו. בוא נחפש אותם. איזה, זה לא טופסיקס, טופסיקס, בוא רגע, בוא. יש לך כדורים? יש לך כדורים אולי? אין לך כדורים בכלל? לא טוב, תקשיבו מה עושים. תראו איתי רגע, תקשיבו. פשוט נאיים עליהם כאילו יש לנו כדורים, אבל בתכלס הם לא יודעים שאין לנו כדורים. הבנתם? סגור, סגור. בואו איתי, בואו חיים, בואו חיים. צריך הילים? שמיני. מיני שיל? קח מיני שיל. מיני שיל? כמה אתה? צריך עוד אחד? ככה. 25. מה אתה אמיתי? אתה מראה אני רואה אותם, בואו איתי לאט. תפר עליי, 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 תרימו עדיין, תרימו, קובר, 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 רד למטה, אני יורה, אל תתרגע, אמרתי תקובב, רד למטה, רד גם, טוב, תרגע, רד. מי יותר טוב? מיינקראפט או פורטנייט? פורטנייט. יאללה, פורטנייט יותר טוב. יותר טוב. פורטנייט יותר טוב. בואו איתי. זוזו. פוסט. בוא לפה, בוא איתנו. בוא, אני לא מאמין שאתה עושה בנוס. אני לא מאמין. חברים יקרים, היה כאן קרב מטורף לגמרי, פורטנייט נגד מיינקראפט, אבל בקרב האמיתי גם אתם יכולים להשתתף. מי שרוצה להגיע לאירוע 18 לרביעי, כרטיסים כאן בתיאור. רדו למטה! רדו למטה עכשיו! חנה היה חינם! חנה היה חינם! זה החסר כישרון שלנו, אין מה לעשות. מה אתה שמת לו את זה הפוך, כל הכבוד? שני טמבלים. רגע! מה אמרת לי לפני שנייה בנוס חמוד? מה לחטוף מישהו, אחי? גם ככה פורים, פורים היו. מי אתה רוצה לחטוף? את מי? הכי קל, את סייקניקו כזה, אתה יודע. מה, הוא גבוה, יום פגר, מה יש לך? איך לחטוף גבוה? כולה פה שכיפים כאלה, אחי, אנחנו שתינו טנקים. הנה, אותו. תסתכל, הוא, תשמע, אני לא יודע, אחי, הוא חושב שהוא באיזה משחק במחשב, אחי. כן, שאני לא אבנה עליך. אתם מבינים? זה חולה נפש אמיתי. אז מה אמרנו? אתה אשכנזי? זה בראש השנייה. מה זה אשכנזי? אימאלה. מה זה אשכנזי? חבר'ה? מה זה אשכנזי? מפחיד. הוא קנה את הכיסא של אדיר אלעד. זה היה הוולוג שלנו להיום, חברים יקרים. אני מאוד אשמח שתפרגנו פה בלייק. בואו נגיע למטרה של 20,000 לייקים. תרשמו לי בתגובות אם נהניתם מהוולוג, ואם אתם רוצים עוד כאלה, ועם איזה יוטיוברים. שיהיה לכם יום נהדר ומקסים, להירשם, קוד ויגי בחנות, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.